גפן, אז מזל טוב על הזכייה במדליה. איך את מסכמת את היום הזה? היה ממש טוב מבחינתי, היה ממש מרגש. מלא באמוציות ומצליחה מחברים פה, ואני שמחה שנגמר ככה. עד כמה המדליה הזאת חשובה לך אחרי השנה המאתגרת הזאת? הייתה שנה לא קלה, מי שהיה לה את הרגעים הקשים יודע שצריכה להתגבר על הרבה דברים בשביל להגיע לרגע הזה. ואני שמחה שהפכתי לעצמי שלא משנה מה, שום דבר לא ישבור אותי, ושאני יכולה לעשות את זה בכל במה בעולם. יפה. אז את יכולה לתאר לנו מה עובר בראש שלך בשנייה שאחרי הניצחון? לא ידעתי מה לעשות, הסתכלתי שאני הסתכלתי על פונטי, ונראה לי שפשוט חנקנו את השמחה הזאת ביחד, ואז החיבוק של שני, זה אושר פשוט. אז בשנה אחת ובגיל כל כך צעיר, מדליות גם באליפות אירופה וגם באליפות העולם, איך מסכמים שנה כזאת? נראה לי שאני עוד לא יכולה לסכם את השנה הזאת, אני רק מקווה שזה ימשיך ככה, שאני אמשיך להרגיש טוב יותר ויותר, ואנחנו פונים קדימה. אז שיהיה המון המון בהצלחה ומזל טוב.